והוא שיתף פעולה עם ראש המשטרה היהודית שקראו לו שמחה שפירא. ושמחה שפירא הזה היה יותר גרוע מכל נאצי אחר שיכול להיות. הוא מסגיר יהודים תמורת מה? בצע כסף, תמורת זה של המשפחה שלו יהיה יותר טוב. הוא מדווח, אם יהודים לא עובדים, הוא מדווח המון המון לקונדה שהיה ראש האס-אס כאן בקרקו, והוא מדווח לו. הוא חושב שבזכות הדיווח הזה, החיים שלו עובדו יותר טובים. מסתיימת המלחמה לניצולי שואה, מגיעים לארץ, החברה הישראלית הוקיעה אותה, התביישה בניצולי השואה, ואמרה, איך הלכת כצאן לטבח? איך לא נלחמת? הם שופטו אותה, ניצולי שואה פשוט התביישו, התביישו לספר שניצולי שואה. וגם מחר אני אדבר הרבה על אמא שלי שהייתה באושוויץ. אתם יודעים, גם אני עוד קפדנית. לא הצלחתם לחדור לתוך התיאטרון, ולכן הפעולה שלכם לא צריכה. יתר החבר'ה, כולם עשו, הגיעו לויסלה ואת הסירות, והרסו, ואת הסירנות, כולם תלו דגלים, כולם הצליחו בתפקיד שלהם, ובסופו של דבר כולם...